אני 10 שנים, יום אחד מעל 10 שנים אני לא שורד. יום אחד מעל 10 שנים אני לא שורד את זה. זה המון. זה המון. גם להיות עד מדינה וגם לשבת 10 שנים, אני לא יודע מה יהיה איתי. אני לא יודע מה יקרה אחרי שאני אעיד נגד האנשים האלה. אני לא יודע את מי הם יהרגו מחר. מה, את האחיות שלי? הם ילכו על האחיות שלי? על הילדים שלהם? אני לא יודע. אני גם משלם מחיר וגם יהרגו את המשפחה שלי? אז איפה ההיגיון פה? איפה ההיגיון של המדינה פה? מה? צריכה את הטלפון שלי. צריכה להתקשר לללי. ברור, גברת ריקי, את לא צריכה לדאוג לגבי שום דבר. אני אצא עכשיו, אני אתקשר אליה. בסדר? אל תדאגי לגבי כלום. הטלפון שלך פשוט באחסון. אני יוצא ואני כבר חוזר, אוקיי? תנוחי. איזה מותק. אחי, כמו דרך תהיה לי דאגנו. וואלה, ספר להגיד. כן, אחי, אתה נראה טוב, מה? אתה יודע מה? חיים פעם אחת, לא? רגע, אבל לפני שמתחילים איתה, מצח למצח, בום! אנחנו ממשיכים. 2019. לא תיקח דאבל ביג מק! טוב. אין לי מה להמשיך לקרוא. רגע, בסוף אתה מקבל רוטב על שמך. עידו על הבמה מוסרי. הצהרות שלכם הסתיימו. מה? תסתכלו על עצמכם. זאת עבודה יבוסית. מה אתה מציע? My senior commander is the king. Your invitation is personal, and he pretended to be you. מה המצב?